אקזיט עם חזה המטאוטק, צחי וקסמן, מיד. בחסות פטל וארקיה, שני לילות באחד ממלונות פטל באילת, כולל טיסות, רק ב-666 שקלים לאדם. ארקיה. הטמפרטורות החזויות להיום בצהריים, בחיפה, בתל אביב ובבאר שבע עד 16 מעלות, ובירושלים 15 מעלות. מחר יעשה מעונן חלקית בעננות גבוהה ובינונית, הטמפרטורות עולות והן תהיינה גבוהות מהממוצע לתקופה. בחסות פטל וארקיה, שני לילות באחד ממלונות פטל באילת, כולל טיסות, רק ב-666 שקלים לאדם. ארקיה. את החדשות מביא לשידור דין ויינטרוב, ועד כאן מחדשות ויינט. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יני קטן! צהריים טובים, שלום שלום לכולם. קטן בשתיים, ארבע דקות אחרי שתיים, אתם ביחד איתנו על רדיו חיפה 107.5, מהדורת יום שלישי בשבוע, פעמיים כי טוב. צהריים טובים, יניב קטן. הלאה, צהריים טובים, אומרי. טוב, רק נזכיר שכמידי תוכנית, אנחנו גם באפליקציה של רדיו חיפה וגם כמובן משדרים לייב בדף הפייסבוק בעמוד הפאנל. ובהמשך השעה אני רוצה לשמוע אתכם המאזינים עולים לשידור, לדבר כאן עם יניב וגם עם אליעד נחום באולפן. 0526-250-250 שולחים הודעה לוואטסאפ ועולים לשידור. יניב, מה קורה היום? נתעדכן על המפעל ליגת האומות של וופה. נעשה קצת, אתה יודע, נכיר את הדבר הזה שבו נבחרת ישראל משתתפת, נברר מי נגד מי, לאן אפשר ללך דרך המפעל. כמובן שנדבר גם על ליגת האלופות היום במרכז, המשחק של צ'לסי נגד ברצלונה, ואני שמח לארח איתי באולפן את אחד הזמרים הכי מוכשרים בארץ שלנו, אליעד נחום. תודה רבה, צהריים טובים. עמרי, יניב, מה קורה? איך אתה? עמרי, מה המצב? כל מעולה, נהדר. עמרי יש, תמיד. תגיד, יש לך אבל עם כדורגל? אני מאוד אוהב כדורגל. אוהד ביתר. אוהד ביתר, חי כדורגל, משחק כדורגל. היה לי מנוי לטדי. חזק. אוהב. חייב להגיד שאני אחד הקלפים החזקים ביותר בסופר גול. אני קוטע אותך רגע. תרף אנחנו נרחיב על העניין הזה בלא מעט זמן. יש לי אתגר קטן בשבילך. אוקיי. בוא נראה אותך. שים לב, אני אספר לכולכם, גם למאזינים, גם לליעד. רגע לפני שנדבר ספורט, אנחנו רוצים שליעד יכתוב לנו איזה משהו, יכתוב לנו שיר על המצב של הקבוצות החיפיות, הפועל חיפה, מכבי חיפה. אז אנחנו מבקשים מהאוהדים שלנו, מהמאזינים. אני אלחין. אתה תלחין. אוקיי. תעמוד בזה? לשלוח לנו לוואטסאפ משפט אחד. לא, אתה גם תכתוב כמה משפטים. לא, סבבה. שלחו לי את המשפטים, אני אעשה את זה. משפט אחד שמסכם מבחינת המצב של הקבוצה. אוהדים שישלח איזה משפט, איזה משהו, ואליעד יחבר לנו שיר. אני אחבר את המשפטים. בסוף התוכנית יהיה לנו כאן משהו מגניב. יאללה, מגניב. יאללה, ספורט. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. שלומי ברזל, ראש מערך הסברה של התאחדות לכדורגל. אהלן. אהלן, מה נשמע? בסדר גמור, מה שלומך? מצוין, תודה. שלומי, אני צריך שתעזור לי קצת. תן לי קצת פרטים, תעזור לי קצת על כל העניין החדש הזה, ליגת האומות של וופה. מה זה? בוא נסכם מההתחלה, אנחנו לא נכנסים לכל הפירוטכניקה של העניין, כי אז זה באמת יהיה מסובך. תגיד לי רק מה זה בגדול. אין בעיה, בגדול, בגדול, בגדול. וופה ראתה שיש איזושהי ירידה במעמד הנבחרות באירופה, זאת אומרת, משחקות מעט מדי לטעמה, הקהל מתחיל להתחבר יותר אל הקבוצות ופחות לנבחרות, וכמובן, אי אפשר להסתיר את זה, חשבה כל הזמן איך היא יכולה לייצר עוד הכנסות, גם להתאחדויות וגם לעצמה, ולכן היא הקימה מפעל חדש שנקרא ליגת האומות. מה סוד הקסם של המפעל הזה? ככה, האליפות אירופה הבאה תהיה ב-2020, ב-2020, ומה שעשתה וופה זה ש-20 כרטיסים לאליפות אירופה יגיעו ממוקדמות אליפות אירופה, וארבעה כרטיסים יגיעו ממפעל, אתה יודע, המקבילה שלו, הכדורסל בארץ, מפעל ההזדמנות השנייה, ארבעה כרטיסים יגיעו מליגת האומות. זאת אומרת, ליגת האומות חולקה לארבעה דרגים. זה לא עד הנבחרות חלשות יותר, כאילו. לא, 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 לא. כל
הנבחרות באירופה, כל 55 הנבחרות באירופה, משתתפות בליגת האומות, אוקיי? הם חולקו אבל לארבעה דרגים, A, B, C ו-D. אנחנו, ישראל, נמצאים בדרג C. כל דרג יקבל כרטיס אחד שממנו ניתן, זאת אומרת, יכול לקחת. עכשיו, אם למשל, סתם דוגמה, נבחרת כמו גרמניה, הבטיחה את מקומה באליפות אירופה דרך מוקדמות אליפות אירופה, אז היא כמובן לא יכולה להתמודד על הכרטיס דרך ליגת האומות. ואז יש מצב שנבחרות אחרות מרוויחות הזדמנות לקבל כרטיס נוסף. אם אתה זוכר בקמפיין האחרון עם אלי גוטמן, שהיה מוקדמות אליפות אירופה, שתי נבחרות עלו, השלישית הלכה להצלבה. במוקדמות הקרובות של אליפות אירופה רק שתיים יעלו, אין שלישית להצלבה, הכרטיס הנוסף יגיע עכשיו לא מהצלבה, הוא יגיע מליגת האומות. שלומי, אני חייב לראות לך גם בסוגיה שלי באופן אישי קצת, אתה יודע, העניין הזה קצת תמוה. איך זה יכול להיות שמעני לנבחרת ישראל? אין מאמן. אני אסביר לך את הרציונל, ואז אני אשמע בכיף מה דעתך. תראה, מה שעשינו כאן במשך 20-30 שנה, היה שברגע שהסתיים קמפיין, והחליט מי שהחליט שהמאמן לא היה טוב, הדבר הראשון שעשינו היה למנות מאמן אחר. ולדעתי, לאורך שנים מה שאמרנו, הבעיה שנבחרת ישראל היא אך ורק המאמן. אחרי הקמפיין האחרון, החלטנו שאנחנו רוצים רגע לעצור. אנחנו רוצים להקים ועדה שהתפקיד שלה כרגע הוא לא לבחור את המאמן, התפקיד שלה הוא לבחון את נבחרת ישראל. מה עובד, מה לא עובד בנבחרת ישראל, מה טוב, מה לא טוב. אבל צריך מישהו מקצועי בראש המערך הזה. בוועדה הזאת יושבים אנשי מקצוע, יש כאלה שגדילו צריכים להיות אנשים אחרים, יושבים בחיים רביבו, יושב באלי יוחנה, יושב באלי גוטמן, מי שהיה מאמן נבחרת. התפקיד שלה הוא לבנות מודל לנבחרת ישראל. היא לא עוסקת בשאלה מי יהיה המאמן. היא צריכה לעסוק בשאלה, למשל, האם נכון שלנבחרת ישראל יהיה מנהל מקצועי, או לא נכון שיהיה מנהל מקצועי. היא צריכה לעסוק בעוד כל מיני שאלות, היא לא תקבע מי יהיה המאמן או מי יהיה המנהל. דווקא שלומי, אני רואה את זה קצת אחרת, אתה יודע, אליעד נחום איתנו פה באולפן, והוא גם קרי של כדורגל כמובן. מה אתה אומר הזה, אליעד, שאין מאמן לנבחרת תקופה כל כך ארוכה? האמת שזה קצת עצוב. זה קצת עצוב. זה לא הגיוני. זאת אומרת, יש כל כך הרבה. למה מה ששלומי מסביר? תראה, יש כל כך הרבה מועמדים מצוינים. אז אתה יודע, כאילו, אני לא מבין למה אין מאמן לנבחרת, למה לא, הרי יודעים ש-X מאמן הולך לעזוב. אוקיי. אז כבר, אבל הוא אומר, תחשבו על זה שמגיע לפני, זה שהוא לא, שלא יעזוב ואז תחפשו. שלומי, מה שאני מבין ממך, כאילו, אמרתם רגע, בוא נעצור, נראה את הדברים בצורה אחרת, אלי, חיים, כל המכובדים כמובן, והם כאילו יחליטו אותה בדרך אחרת לעשות זה. לדעתי, אני הייתי עושה את זה אחרת. כן הייתי ממנה מאמן, וביחד איתו, שאני יודע שהוא יוביל את העניין המקצועי, ביחד איתו מנסה לסדר את העניינים. אבל זה העניין, יניב, ואני אסביר רגע. נניח שהוועדה הזאת מחליטה שיש מנהל מקצועי. רגע, לא פירקו את הוועדה, הייתה איזה ועדה שפירקו אותה, לא? לא, לא, יש, את אלישה בחרה ועדה שנקראה ועדת האיתור. אוקיי, היא בחרה את המאמן. אחרי הוועדה... היא קיימת? היא כבר לא קיימת. היא סיימה את תפקידה, היא בחרה מאמן. למה היא סיימה את תפקידה? כאילו... כי ועדת איתור היא ועדת אד-הוק, היא ועדה נקודתית לבחירת מאמן ספציפי, לא מעבר לזה. כן, אבל השאלה למה זה לא קורה תוך כדי שהוא מאמן ויודעים שהוא לא ממשיך? כאילו, אני מבין את השאלה של אליה. למה אין תוכנית לעתיד? שזה חור קריטי, כי עובר זמן ועובר זמן, וכבר נבחרות מתכוננות לטורניר. בואו נתייחס רגע לבורסת השמות. בסדר, סתם. בלי לתת, אני עכשיו שאף אחד לא ייקח את זה שאני אומר את זה ראשון, זהו שני, אין איזה שום מקום. בסדר. נניח, רוני לוי, ניר קלינגר, יוסי אבוקסיס, אוקיי? שלושתם כרגע נמצאים בקבוצה. מה זה משנה אם היו ממונים למאמן נבחרת ישראל לפני חודש? כן, אבל אני אגיד לך למה. אני חושב שמאמן יכול גם לאמן קבוצה וגם נבחרת, זה קשור. נבחרת ישראל לא פעילה. הפעילות השיטה שנבחרת ישראל... אני לא מסכים, אני לא מסכים. שלומי, תודה. אין, יניב, אבל אין ימי אימונים, אין כלום. בסדר, אבל בסדר, אבל יש ליגה, יש משחקים. מאמן כבר צריך בראש שלו להתחיל לבנות לעתיד. איך הוא רואה את זה? איזה שחקנים רוצה יותר? איזה שחקנים רוצה פחות? אני חושב שמאמן יכול להיות גם מאמן נבחרת וגם קבוצה. אני חושב שהשמות שאני הזכרתי כרגע נראה לך שהוא לא מכיר בכדורגל הישראלי. אבל זה עדיין, היה נכון אבל אם הקונספט עדיין. היה מאמן זר. זה היה נכון אם הקונספט היה מאמן זר. אני לא מסכים, ואני גם לא בעד מאמן זר, אני בעד מאמן ישראלי, כי אני חושב שיש לנו מאמנים מספיק מוכשרים, אבל אני חושב שבאיזשהו מקום הנבחרת שלנו לא מצליחה להתרומם. הכדורגל הישראלי מבחינתי, לדעתי, באיך שאני רואה אותו, הולך אחורה. אני חושב שהעבודה צריכה להיות יותר שורשית ויותר עמוקה מאשר איזו ועדה שתחליט על זמן ספציפי מי המאמן. זה צריך להיות בהרבה יותר עמוק. גם בינינו בו זה הכי לא אתי בעולם שמאמן יאמן קבוצה וגם נבחרת. לא, ברור, ברור. כאילו זה ממש לא אתי. אבל כמו שאני מכיר את יוסי ואת ניר ואת רוני וכולם ראויים ואני מכיר את כולם והלוואי הם ימצאו את המישהו הנכון. כן, אבל זה או זה או זה, הוא לא יכול במקביל. נכון, זה לא הולך ביחד. כי הרי יהיה פה אותם נפגם, אתה יודע, אני צריך להתקנים הק אני חושב שהכדורגל הישראלי לצערי הולך אחורה. לדעתי בשביל לרפות את כל הסיפור הזה צריך, אתה יודע,
עבודה בהרבה יותר שורשית שמתחילה מלמטה מהילדים. שהילדים בסופו של דבר זה הבסיס, זה מתחיל במתקנים, זה מתחיל בטיפול נכון, זה מתחיל בתשתיות אחרות, בהרבה דברים אחרים שצריך שנות. לא דווקא באיזה ועדת איתור שתחליט מי המאמן הנוכחי לעכשיו. אם אני אסכים איתך זה ירוס את התוכנית? שום דבר לא ירוס את התוכנית. אז אני מסכים איתך ב-100%. אז למה לא עושים? שלומי, רגע, לא, עצור, שלומי, למה לא עושים? איפה, מתי? יניב, אני יכול להזמין אותך מעל גלי האתר להגיע לבית הנבחרות, לראות מה אנחנו... אני גדלתי בבית הנבחרות, שלומי, אתה יודע את זה? אתה יודע כמה פעמים הייתי בבית הנבחרות? 7,000 פעם. בוא תראה מה אנחנו עושים בבית הנבחרות, ברמות של הנבחרות הצעירות. אבל כמו שאתה אומר, זה פירמידה. אני יודע על מה אני מדבר איתך, שלומי? אני לא מדבר איתך על נבחרות הצעירות, אני מדבר איתך על הילדים האלה שלא מגיעים לנבחרות הצעירות, בכל מיני מחלקות נוער בארץ, שהמחלקות נוער, לצערי הרב, רקובות, ששם ההתאחדות לכדורגל צריכה להיכנס. אז הקמנו נבחרות אזוריות. הן פועלות בחמישה אזורים בישראל. זה משהו שלא היה בישראל. בניסיון לאתר את אלה שנופלים, הם אולי לא מגיעים לנבחרת אנדר 17, אנדר 16, אבל הם כן מתאמנים ברמה של נבחרות אזוריות ומקבלים מהשרה, כדי, כמו שאתה אומר, בסופו של דבר לייצר לנבחרות יותר שחקנים, שהבסיס יהיה יותר טוב ויותר רחב. זאת עבודה שאנחנו עושים, ועכשיו לדעתנו, אני אומר עוד פעם, זאת עבודה שתשתה פירות בתוך 4-5 שנים, אתה מכיר את זה הכי טוב מכולם, אין פירות אינסטנטיים, אתה כותב פירות... ואם אתה כותב פירות מהר מדי, אז כנראה שזה סתם יקרה. דווקא אני, אם היית שואל לדעתי, אני הייתי עושה ועדת איתור בשביל לאתר דברים אחרים. איך באמת מתקנים את הדברים האלה מהשורש, מאשר למצוא מאמן שזה דבר מאוד חשוב, אבל צריך באמת, לדעתי, פעם אחת ולתמיד, לעשות את הדברים באמת מהשורש. אבל בוא נעזור רגע את השורש. תגיד, למה עופר איני לא... כן נשאר, לא נשאר, מה, הוא לא רוצה? לא, אני חושב שעופר מתלבט מאוד לגבי ההמשך, ורק בדבר אחד. הוא מתלבט רק בדבר אחד, לגבי מה הוא יוכל בעתיד לעשות. מבחינת אופר הוא אמר את זה... מה זאת אומרת בעתיד? בעתיד במה? שלו האישי או של הכדורגל? לא, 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 של הכדורגל, של הכדורגל. זאת אומרת, אופר מבחינתו, אחרי 4 שנים שבהן הוא עשה X, Y, Z דברים, הוא אומר, אני רוצה ללכת לשלב הבא. השלב הבא, למשל, זה סתם דוגמה מבנה הנהלת ההתאחדות לכדורגל, שבעלי תפקידים לא היו בתפקידים כפולים לצורך העניין, לא בהנהלה, לא בהתאחדות ולא במנהלת. אי אפשר להיות בשני הקובעים האלה ביחד, באותם בורדים. הוא שואל את עצמו לגבי השאלה שאתה הערת מקודם. די, אז ממה שאני מבין ממך, הוא רוצה לעזוב כי הוא רוצה להתקדם, הוא מחפש אתגר אחר? לא, הוא מאוד אוהב את הכדורגל, הוא מאוד בר. לא, אתגר אחר בכדורגל. הוא רוצה לדעת שהכדורגל הישראלי רוצה ללכת קדימה, כמו שאתה אומר. והוא שואל, הוא אומר, אם הכדורגל הישראלי יגיד, אני רוצה ללכת קדימה, אני מוכן להמשיך לעמוד בראש המערכת. אז אני יכול להגיד לך. אם הכדורגל הישראלי לא רוצה, הוא לא ישראל. אני יכול להגיד לך, בתור אחד שעבר כמעט את כל חייו בכדורגל הישראלי, אז הכדורגל הישראלי כן רוצה ללכת קדימה, אבל צריך לבחור את האנשים הנכונים. וגם אתה יודע מה זה נכונים מבחינתי? אנשים עם אומץ. אומץ זה אנשים שקבלים החלטות. אתה יכול גם לטעות, אבל אני לא חושב שיש מספיק אומץ לקבל את ההחלטות הנכונות ולנקות מלמטה, שיום אחד באמת הפירות יצמחו כמו שצריך. אני לא יכול להגיד שאתה טועה. שמע, שלומי, בוא נה, אני ואתה היום בהסכמה מלאה. אני חושב שעבודת נבחרת זה לא... אופה, מתחיל הקמפיין, יאללה, מהר, אימונים, טה-טה-טה-טה, כל רפלאבי כזה, יאללה, אימונים. זה צריך להיות גם כשאין קמפיין. ככה אתה בונה את הבסיס. תביא חבר'ה צעירים, תאמן אותם, תראה. תבדוק, לאט לאט, תמיד אנחנו כזה, אתה יודע, הנבחרת התכנסה לאימון, והכל כזה נורא מהר ועל הדרך. תראה, אבל באיזשהו מקום... אני אגיד מה הבעיה, הבעיה היא שהימים שיש לנבחרות היום הם כל כך קטנים. אני אגיד לך, ביחס ל-10, 15, 20 שנה אחורה, תמות ימי אימונים... אין הרבה זמן. ‫-הצטמצמה דרמטית, אין חלונות כמעט. אתה חושב שיש תרחיש כזה, ששחקן לפעמים אומר לעצמו, אני מעדיף לנוח ולא לעשות אימון לנבחרת? לא. אין דבר כזה או יש דבר כזה? אני לא חושב. לא. הנבחרת ישראל היא תמיד מעל הכל באיזשהו מקום. אז אני אומר, אם היא מעל הכל, אז... אתה מבין? עכשיו נגיד זה שאין אימונים ואין עוד מאמן. למרות שתודה. זה לא בריא. זה לא בריא הדבר הזה. לדעתי, לפחות. אליעד, מי מאמן נבחרת הבא? מי שאתה? אם אתה צריך לבחור, את מי אתה בוחר? תשמע, אני מאוד מאוד אוהב את ניר קלינגר. מאוד מאוד. אתה אוהב את ניר? אני חושב שהוא מאמן מצוין, ואני דווקא בוחן מאמנים כשהם בליגות נמוכות. אוקיי. עם קבוצות שאין להם כל כך הרבה כוכבים. אז בזמנו הוא אימן את קריית גת. והיו לו כל מיני קבוצות כאלה שהוא היה בהם, שהם היו קצת בתחתית. ועושה שם עבודה טובה מעבר למכבי תל אביב, העונה המדהימה שהייתה לו עם נימני וכל הדגו והכל. אבל אתה יודע, כאילו... אני חייב להגיד משהו על אלישה, אתה יודע, אני הייתי אצלו הרבה שנים, אני כל כך אוהב את אלישה, ואצלו בקמפיין קראו לא מעט דברים. למשל פרשת זהבי. נחזור לזה שנייה אחת, איך אתה ראית את הפרשה הזו? תשמע, כשזה קרה, הקבלתי את זה אליי בתור זמר. אני ניסיתי לדמיין סיטואציה שאני עולה לבמה, וכולם שורקים לי בוז. כולם.
ומקללים אותי. עכשיו, מה הייתי עושה? ממשיך לשיר, או זורק את המיקרופון ויורד מהבמה? אתה זורק את הגיטרה והולך. אני לא יודע. אני לא יודע איך הייתי מגיב. אני אומר לך את האמת. אני עד היום שואל את עצמי את השאלה. לא יודע. תחשוב, אני עולה לבמה, כולם בוז, רד, זה. אני ממשיך לשיר. זה אותה סיטואציה בדיוק קרתה לו. כן. אתה יודע, והוא צריך לשחק, והוא משחק למען משהו, ומקללים אותו, ומגדפים אותו, וזה לא נעים. והאמוציות שלו עלו, והוא הגיב כמו שהוא הגיב. אני לא יודע, כל בן אדם הגיב בצורה שונה לאמוציות כאלה. שלומי, לסיום, משחק ראשון ב-11 באוקטובר, סקוטלנד בסמי עופר, אחרי זה שני ב-14 באוקטובר בטוטו טרנר. מה קרה, טדי יצא מהזה? נגמר? טדי, א', טדי מארח שנה שנייה ברציפות את גמר גביע המדינה. ודבר נוסף, יש את מוקדמות אליפות אירופה, ששם טדי שוב יחזור לככב. אין פה שום עניין, הגיע הזמן שנבחרת ישראל תגיע גם לבאר שבע, יש מתקן נפלא בבאר שבע, וחשבנו שזה נכון הפעם. יש גם שמועות על מנהל מקצועי לנבחרת? זר? שמועות תמיד יש. שמועות, אני לא יודע, הם צריכו, אתה יודע, בסופו של דבר אמרתי לך, זה יהיה המנדט של ועדת האיתור, אם היא חושבת שצריך להיות מנהל מקצועי זר. ועדת האיתור זה חיים, אלי אוחנה ומי? לא, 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 זאת הוועדה שהתפקיד שלה הוא לבחון את נבחרת ישראל. מי קובע מי המאמן הבא? ועדת האיתור שתוקם מיד אחרי שהוועדה הזאת מסיימת. אז צריך לפרק עוד ועדה, להקים ועדה חדשה, ואז בוחרים מאמן. וואלה, שלומי, אתה יודע זה. אני אבקח את הלוחות זמנים. שלומי, יש לוחות זמנים. רגע, יש לוח זמנים לפירוק והרכבה ולבחירה. פירוק והרכבה, כמו איקאה. רגע, תן לי את התאריך של הפירוק, למה אני אתקשר אליך? אני לא אציג. תן לי את התאריך פירוק. הנה, אני כותב לי תאריך פירוק. אני תורכב ועדת האיתור. תורכב? רגע, מתי מפרקים? צריך בשביל אמרת כל מפרקים. הוועדה הנוכחית אמורה להגיש את ההמלצות שלה בתוך שבוע וחצי, אוקיי? אה, מה יפה. וואנס היא מגישה, לא, הבאתי כבר חודש. וואנס היא מגישה את ההמלצות שלה, זה מובא בפני הנהלת ההתאחדות לכדורגל, שמתכנסת ב-12 במרץ. ההנהלה תחליט אם היא מאמצת, לא מאמצת, באותה ישיבה להערכתי, זה הרעיון, להקים את ועדת האיתור, שגם היא תוך חודש תכריז מי המאמן שמתכנס. זאת אומרת, אתה ב-12 למרץ תהיה זמין, אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות על הפירוק, על ההרכבה. שלומי בר זה ראש מערך ההסברה של ההתאחדות, שמע, יש פה טייטל, אתה יודע, זה כאילו לקחת לי את כל הדף. שלומי בר זה מספיק. בהצלחה, שלומי. שלומי, תודה. תודה, ביי. תגיד, אליעד. כן. מה אתה אומר על כל הדברים האלה? כאילו, אתה יודע מה אני מרגיש? כאילו יש פה סלט אחד גדול. שום דבר כאילו לא ברור, צריך לפרק ועדה, להרכיב ועדה, ואחרי שהם מרכיבים, מחליטים מי המאמן, כאילו... אתה יודע, אני הרבה מופיע בחו"ל. עופר עיני כן נשאר, לא, הכל כזה בעדן. אני הרבה מופיע בחו"ל, ואני פוגש הרבה אנשים ממדינות שונות בעולם. אז תמיד אחרי הופעה, אתה יודע, יוצאים לבירה, יושבים באיזה פאב וזה. אני כל כך מתפדח, נגיד שמגיעים למצבים שכל אחד, אתה יודע, נגיד, יושב מישהו מאנגליה או מצרפת, כל אחד, יא, מיי טים, וזה, והיינו פה, והוורלד קאפ האחרון היה מאפן, אותו, ו... והנבחרת שלי, כמה זה כבר עבר? 40 פלוס? אתה יודע, זה בכלל לא הגיוני להגיד את זה. היינו 40 שנה במונדיאל. כן, אתה יודע... נגיד 10, 40 שנה. זה פסיכי. כן, אבל... אז משהו פה... מבקששים פה בגדול. אתה יודע, ונבחרות שניצחנו לפני 10 שנים... אתה כבר לא יכול. כמו טורקיה. זה עולם אחר כבר. זה פתאום... אז אני אומר, מה הם עושים שאנחנו לא? כי אתה אומר נבחרות שהיו קטנות. לא יודע, כל מיני טורקיה שהיום היא מעצמה, אבל פעם היא לא הייתה. איסלנד, פאקינג הם במונדיאל, אתה יודע. אחד הדברים שהכי צורמים באיזשהו מקום, בהרגשה שלי בכל אופן, שכאילו אנחנו בכדורגל הישראלי שלנו, כל הזמן הולכים אחורה. כאילו הליגה לפעמים פחות טובה, והנבחרת שלנו פחות מתקדמת, ולפעמים... יש לך שחקנים מוכשרים, משהו, אנחנו לא מצליחים, משהו קורה פה לא נכון, ואתה יודע מה, אחת הסיבות שאתה מדבר עם שלומי, שהוא אחלה בחור דרך אגב, הוא מציג לך את הדברים, אתה רואה איזה בלגן יש פה, אז לפעמים אומרים, הדג מסריח מהראש. יכול להיות שהראש, ומי שמכוון, ומי שאחראי פה על כל הדבר הזה, לא עושה את הדברים בצורה נכונה? תשים לב, הדבר הכי פחות שיש לנו בכדורגל הוא יציבות. ויציבות זה אחד הדברים הכי חשובים. אין לנו יציבות לא בליגה, זאת אומרת, יכולה להיות לך עונה שיש המון קבוצות באירופה שמגיעות להישגים ורבע גמר ושלב בתים באלופות והכל, ופתאום שנתיים שאין אף קבוצה ישראלית באירופה. זה כבר הדבר הזה מעיד על משהו שהוא לא בריא. כי צריכה להיות איזושהי יציבות. כל שנה צריכה להיות לנו לפחות קבוצה אחת. יציבות בהתקדמות. בטורניר שמתקדמת. אנחנו כאילו, אתה יודע, יש לך עונה נגיד, כמו אז שהיה את העונה המדהימה של הפועל תל אביב, שהגיע לרבע גמר וופה, ובום. ואז היא לא הגיעה מלא מלא שנים. משנה לשנה.
אז אתה יודע, זה לא הגיוני הפיקים האלה. אתה יודע, זה משהו שהוא קיצוני. אומרי, אנחנו צריכים פרסומות, לצאת לפרסומות? נראה לי שכן. יאללה, קצר וחוזרי. בוא נדבר דברים חיוביים אחרי זה. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן! ארבעים ושמונה שעות של טירוף מחירות בקל אוטו. עם מחירים מנצחים בהתחייבות. אל תפססו, 22 ו-23 בפברואר. קל אוטו חיפה, הבונים החופשיים 2. כפוף לתקנון. עכשיו, בקרולינה למקה ברלין, שני זוגות משקפי ראייה שבמבצע רק ב-300 שקלים. כן, רק ב-300 שקלים. כולל מסגרות, עדשות וציפויים. קרולינה למקה ברלין. קלוס, הדור הבא של ארונות ההזזה, מסדרים לך מקום בארון. רק החודש, 25% הנחה על ארונות ההזזה. בצ'ק פוסט, חוצות המפרץ וקריית ביאליק. חצי מהתשדיר ידבר על היום הפתוח באקדמית נתניה לתואר ראשון ושני. החצי השני של התשדיר יספר שאנחנו נסייע לכם במימון שלהם. האקדמית נתניה מציגה סיוע בהסדר מימון לחצי מהתואר, רק לנרשמים ביום הפתוח, יום שישי 23 בפברואר. לפרטים חייגו כוכבית 2443. אסתר? מרדכי, אחשוורוש, המן! מבצע ענק במחיר קטנטן! מצנבים למשלוח מנות בשקל 90! רולדין או ופלדין או מטבעות שוקולד ב-90 אגורות! קליק וסקית, טבלאות או שוקולד פרה בשקל 90! וגם קופסאות חינם למשלוחי מנות בקנייה מעל 9.90 שקלים! מחסני השוק, מנצחים בכל מחיר! מתחם מבנה תל חנן נשר! כשחוצים את גיל 40, עלולים להתקל בבעיות בזמן פעילות גופנית. אז כדי שהחיים ירוצו חלק יותר, MGC, מגה גלופלקס קורקום של אלטמן. סופר פארם מציגה לייף פארטי, חגיגת מבצעים על מגוון מוצרי לייף, מאות מוצרים ב5, 10, 15 ו-20 שקלים בלבד. לייף פארטי, עכשיו בסניפים ובאתר לייף, הכי משתלם בסופר פארם, כפוף לתנאי ההטבה. עכשיו הזמן לטיפולי הסרת שיער, מיצוק האור וצלולית. רק בדוקטור אלמן, סניף קסטרה. רפואת אור שעושה יופי. כוכבית 57-67. מי הוא הישראלי היפה? הוא קצת קשה, מפנק, מתקתק, ואהוב כמעט על כולם. הישראלי היפה, תפוח פינק של בראשית. פינק בראשית, תפוחים מטופחים מפסגות גליל גולן. רומו, הפסטה. לא רומו. רומו. צודק, רומו, הבחירה של השפים המובילים באיטליה. רומו, עושים כבוד לפסטה. עכשיו בלייף פארטי בסופר פארם, מארז נייר טואלט סנדי 24 גלילים רק ב-15 שקלים ליחידה. לייף, הכי משתלם בסופר פארם, כפוף לתנאי ההטבה. פי, אני בהלם מהמחירים. עכשיו באוטו סנטר, שבוע פי, אני בהלם מהמחירים. עם מחירים והנחות מטורפות על מגוון דגמי קיה. אוטו סנטר, כוכבית 2332. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו, יואב בורוביץ', פרשן שבת של כדורגל, מה קורה? היי יניב, מה נשמע? קודם, אתה יודע, קשקשנו פה קצת. אני אמרתי שאתה סוג של גאון כדורגל, מה אתה אומר על זה? שמע, תודה רבה, תודה רבה, אבל גאונות כדורגל זה לעשות את הדברים. אני אוהב לדבר איתך. שמעטים מאוד, כמוך עשו על המגרש, זה גאונות, אנחנו מדברים רק. אני אוהב לדבר איתך, אתה יודע, האורח שלי פה היום זה ליד נחום, שהוא גם אוהד שרוף של כדורגל. אתה יודע, יש לנו ליד, יש ליגת אלופות היום. עכשיו אין יותר טוב מלדבר עם בורוביץ' על העניין. בורוביץ', יש לנו היום צ'לסי ברצלונה, ביירן בשקטש. בוא נדבר קצת על צ'לסי ברצלונה. אני קראתי הבוקר, מסי לא הפקיע 8 מפגשים נגד צ'לסי, הוא לא עשה גול. בדיוק, מסי לא נתן גול נגד צ'לסי בהמון המון מפגשים, 8 מפגשים. כן. למסי כבר יש בצ'מפיונס, זה בסך הכל 97 שערים. ומסי אגב השנה בצ'מפיונס לא כובש הרבה, כבש רק 3 שערים בשלב המוקדם. זה לעומת 11 שערים של רונלדו עד עכשיו במפעל, ותבינו, בספרד למשל מסי עם 20 ורונלדו רק עם 12. טוב. אז משהו אצל מסי בינתיים בצ'מפיונס זו לא ממש פגע. עד שהוא ייתן איזה 3-4 ב-12 דקות, ואז כולנו נשאר בשקט. כן, בדיוק, בדרך כלל הוא עושה את הדברים האלה, הוא יודע, באנגליה רוב הפרשנים אומרים, מסי יכבוש היום, לא יעזור כלום.
צפוי משחק מאוד מאוד מעניין. קודם כל, הביקוש לכרטיסים שם בסטנפורד ברידג' הוא מטורף. כן, ברור. צ'לסי זה משחק העונה מבחינתה, בלי ספק. צריך להבין, זה קבוצה שבליגה, מקום רביעי מפגרת ב-19 נקודות אחרי המוליכה מנצ'סטר סיטי. וברצלונה בספרד לוקחת את האליפות די בהליכה, בלליגה מובילה ב-17 על ריאל ו-7 נקודות על אתלטיקו. ובאמת מסי מגיע למבחן הגדול, כי צריך להגיד... אני כל הזמן אומר שמדברים על מסי, אני כבר לא יודע איזה מבחנים. הוא כאילו, אתה יודע, הוא עשה הכל מהכל, הוא נתן גול כמעט בכל מקום. כאילו, מסי זה מסי, הוא סוג של חייזר כזה. דווקא כשאני מסתכל על צ'לסי, אני חושב שעדן עזר בא למשחק הזה, תודה, כי כאילו חובת ההוכחה עליו, אולי לקראת מעבר גדול, אולי הוא יכול לסחוב אותנו עוד שלב, מול מסי כזה. מסכים איתך, מסכים איתך, כי רבים רואים את עדן עזר כסוג של לאו מסי לעניים. גם שחקן נמוך קומה, עם דריבל מדהים, עם טאץ' לשערים, באמת שחקן מאוד וירטואוזי, כמובן לא מסי, אבל סוג של ורסיה כזו, פחות טובה. עדן עזר היום. וויליאן, שחקן שקונטה לא נותן לו הרבה קרדיט, צפו לפתוח בהרכב, אם אתם שואלים אותי, וויליאן שחקן נהדר, כן. שחקן שכמעט תמיד מצפיק את הקרדיט, שחקן מאוד מאוד מוכשר, פדרו עולה גם כן כנראה בהרכב, פדרו כמובן זכה ב-20 תארים בברצלונה במשך 7 שנים, מטורף. פדרו אומר, מאוד קשה לשחק נגד מסי, כי מסי כל כך זריז וכל כך חכם, אבל הוא אומר על מסי, שמסי הוא לא בלתי מנוצח, אפשר לנצח אותו. תראה, אני חושב שבהתמודדות מול מסי, אליעד אולי תסכים איתי ואולי לא, באיזשהו מקום, תלוי בו, עם כל הכבוד להגנה. הוא מחליט מה יהיה. תשמע, אני חושב גם שהמערך שהם יעלו איתו היום זה משפיע עליו, כי... אתה יודע, אם אין לו את הצמיחה... מערך של צ'לסי או של ברצלונה? מערך של צ'לסי, נראה לי שכולם ישבו עליו היום חזק מאוד, והתחילו עם טאקלים ופיצוצים. יואב, אתה יודע, מהר מאוד חזק. קונטן עכשיו למאמן הגנה יוצא מן הכלל, הוא גם על הקסקס שם, כאילו הוא הולך לסיים את הסיפור שלו, אם הוא לא עובר שלב, הוא הולך הביתה. בדיוק, קונטן על הקסקס, קונטן עכשיו בעונה מאוד לא מוצלחת מבחינת צ'לסי, גם סגנון הכדורגל, וגם ההישגים בינתיים לא טובים. בכלל, הגנתי, אפור, משעמם. אתה יודע, הוא לקח אליפות. גם לא הגנתי, כי הגנה גם כן לא מי יודע, כן. מי יודע כמה, רק מה... כאילו, מזכירים את הקבוצות האנגליות של פעם, אתה יודע, שהיו מגביעים מהצד, ומשחקים הגנתי, ומשעמם. זה כאילו, זה מה שקורה. נכון, בצ'לסי יש להם הרבה מאוד טאלנט, אבל חוץ ממורטה שפתח טוב את העונה, ועדן עזר קצת, ורוב השחקנים... לא פוגעים ממש, השנה, לא השתפרו, לא פוגעים. וצריך להבין, אני לא נזלזל בקונטה. קונטה מאמן שעשה דברים בכדורגל, ושנה שעברה לקח אליפות מאוד מאוד מרשימה, גם אם אין את יובה נהדר ותבחרת איטליה, אז הוא מאמן תותח. רק מה, מה הוא אומר, מה קונטה אומר? הוא אומר, בצ'לסי אני לא נותנים לי מספיק כוח לבחור מי השחקנים שבאים, מי השחקנים שהולכים. שם ההנהלה, מקורבי אברמוביץ', הם הקובעים, הם מאוד מאוד חזקים. ואנחנו יודעים שרומן אברמוביץ' לא מתייחס מספיק יפה למאמין, וגם נוהג, הוא מביא... העיקר אומרים שרק בארץ קובעים. אתה יודע, העיקר אומרים שרק בארץ כל מיני מקורבים מביאים לפה שחקנים. נראה לי רק מוריניו יכל על ההנהלה. לא, כן, גם מוריניו פעמיים פוטר. זה הקבוצה שהכי קשה לאמן בעולם, אני חושב. כן, כן. דווקא אומרים שבמכבי חיפה הכי קשה לאמן. בצ'לסי מאוד קשה להאמין. תראה, נותנים לקונטה את החופש המקצועי הטוטלי להחליט. כן, אבל מה זה שווה אם הוא לא יכול להביא שחקנים שהוא רוצה? נכון, נכון. הוא לא שווה כלום. ואין את הכוח הזה שם. ולכן אומרים שקונטה בסוף העונה הזו כנראה, בין אם ינצח, בין אם לא ינצח את ברסה, הוא כנראה הולך הביתה ואולי אפילו ילך קודם לכן. לא כיף גדול להאמין את צ'לסי. רק מה, אתה מקבל משכורת מטורפת ואתה מקבל קבוצה מאוד מאוד חזקה. אז יש את הפלוסים ואת המינוסים שם. אבל רוצים לדבר קצת על ברצלונה? יאללה, בקצרה לפני שאנחנו עוברים למשחק הבא. בסדר, ברצלונה זה עוד משחק לאיניאסטה, בן אדם שכבר עשה הכל, עדיין צפוי לעלות בהרכב היום. קוטיניו כמובן לא יכול לשחק בצ'מפיונס, ורק איתי שאומר, אני מפחד לחשוב מה יהיה בברצלונה אחרי איניאסטה, לשחקן הזה אין תחליף. בואו נראה אם איניאסטה 9 שנים אחרי הגול המיתולוגי שלו בסטמפורד ברידג'. וואו, איזה גול. שאלה. בדיוק, הגול שכולם זוכרים, בואו נראה אם הוא יכול שוב לנפק קסם הרגליים שלו, אין ספק שלבן אדם הזה יש כישרון באמת היסטורי. הוא שחקן שמרגש אותי בטירוף. מרגש, בדיוק. הוא שחקן מרגש. והכל. כאילו הוא כזה צנוע פשוט. הוא כאילו לא נראה שחקן כדורגל. אתה פוגש אותו ברחוב, הוא נראה כמו איזה ספרן כזה, עדין כזה. אני מעריך אותו הרבה יותר ממסי ומכל הסגל של ברצלונה. כאילו הוא עושה את העבודה השחורה,
והוא לא מספיק מקבל עליה את הערכה. אבל אתה יודע מה? כאילו הוא לא סטאר, אבל הוא באמת הסטאר של הקבוצה. נכון, אבל חוץ משאתה מסייק ליד מסי... גם צ'אבי כזה. שאתה מסייק ליד מסי, קשה מאוד. אחת הסיבות לדעתי שנאמר ברח משם, כי הוא לא רצה להיות בצל של מסי. אתה יודע, כי באיזשהו מקום הוא מפקיע צמד, מסי יותן שלושה. אתה יודע, תמיד הם בצל שלו. אתה יודע, יואב, בוא נעבור למשחק הבא. ביירן מינכן מגיע בכושר C, בשקטה שלהם, מה לחפש בכלל? בשקטש, לפי יחסי האימורים, נותנים לה בשקטש יחס של 1-14, 1-16. רואים אותם כאנדרדוגים מאוד, מאוד מאוד גדולים. המשחק במינכן? באן מגיע עם 13 ניצחונות רצופים בכל המפעלים, עם מובילת הליגה שלה, את הבונדסליגה, ב-19 נקודות הפרש. זה פשוט מטורף. זהו, סיימו שם. תראה, מהרגע שאנצ'לוטי הלך השינוי, אתה יודע, אנצ'לוטי לא הצליח שם. כן, כן, לא הצליח, לא הצליח. וזה עוד כשמתחילים את העונה במשבר ומפטרים מאמן, כבר מובילים 19. כי המאמן שיש עכשיו זה אחד המאמנים הגדולים בתולדות הכדורגל הגרמני והאירופי, יופ אינקס, שלא משנה כמה הוא מבוגר, הבן אדם הזה, כמה כדורגל שיש לו בראש, אין לאף מאמן היום באירופה, והוא מצליח מאוד שם. והוא בשבת האחרונה, 7 שחקני הרכב, כולל כל הכוכבים, לא שיחק איתם בכלל. נתן לכולם לנוח כדי שיהיו פרש נגד בשיקטש. עדיין ביירן ניצחה את וולפסבורג 2-1, אבל בשיקטש זה קבוצה שאסור לזלזל בה יותר מדי. סיימו ראשונים בבית. בדיוק, סיימו ראשונים, פעם ראשונה שקבוצה טורקית... בית לא קשה, בוא נודה. לא, כן, אבל לפני מונקו וארבי לייפציג. במונקו שנה שעברה תוך חצי גמר. אבל ביירן זו מכונה, הם לוחצים על כפתור והכל מתחיל. ביירן זה מכונה. בבית, אוי ובוי. אני שיחקתי שם, אני מכבי חיפה אגב. אני יודע. בליגת האלופות, הפסדנו 1-0, קיבלנו דוגו לאיזה גול, דקה 70, דקה 75. נכון, נכון, נכון. עמדנו יפה, שחקנו יפה נגד ביירן מינכן, ואחרי זה בלבלנו אותי. אתה מהחוויה שלך, שאתה עמדת מול שחקנים ישראלים ומול שחקנים בליגה הגרמנית. איפה היתרון שלהם? מדבר איתך בצורה הכי שטחית, ברמה הפיזית. בכל? הם יותר... מה, הם... אני הייתי נחשב לשחק... נגמר להם האוויר פחות מהר מלנו? כאילו מה... הם יותר בכושר? הכדורגלן, הם עולים... הם נראים אחרת. כאילו, עד כמה אתה עומד לידו ואתה מרגיש שהוא סוס? הם יותר פיזיים ממך, הם יותר מהירים ממך, בכל דבר, בכל החלטה ובכל צד שאתה עושה על המגרש. הם כאילו כמה שניות לפניך בכל דבר. אלו הפערים לדעתי שמתחילים כבר מגיל צעיר בהכנה ובאיך שמכינים אותם. יואב, לסיום, תן לי אימור שלך, צ'לסי ברצלונה הערב. צ'לסי ברצלונה, אני מאמר על 1-1. 1-1. מה זה, כאילו מגיע שאתה מפחד קצת או שאתה... ממה מפחד? אני אלך על אימור, תן לי אימור, פה אתה חייב להיות נועז, תן לי אימור. מה זה, נועז? 1-1 זה, אתה יודע, זה כאילו על הדרך, אני לא אוהב על הדרך. נועז 2-1 צ'לסי. יפה. וואו. אני אומר 3-1 ברצלונה. גם אני. תן לי בבקשה בשקטש ביירן. ביירן בשקטש, לצערי, 3-0 ביירן. גם לצערי. יואב בורוביץ', חוויה כרגיל, תודה רבה לך. תודה רבה. לפני שנמשיך, אני רוצה שישמע את השיר החדש של אליעד. סוף השבוע, שיבוא מהר, אמן. אתה אוהב את סוף השבוע? עוד מעט. רגע, אני, ממה שאני מבין, סוף השבוע אתה כאילו בבית. אני לא עובד, אז הכי כיף. למה, מה? שבת לא עובדים, נכים. מה, זה כאילו חזרה בתשובה וכאלה, או שאתה בא לך שקט? יש קצת מין הדעת שם, אבל פשוט... זה התחיל בשנתיים האחרונות. מה, למה? איך פתאום? נדלקה לי הנורה כשהייתה לי הופעה בליל הסדר, וישבתי עם המשפחה, ואז פשוט קמתי, כזה לפני שבכלל הספקנו לאכול. זה נורא בייס אותי, ואז אמרתי, ימי שבת זה משפחה, זה זוגיות, זה חברים, לא עובד בשבת, לא משנה בעד מה. מה זה זוגיות, יש אהבה? לא, אבל כשהייתה, כאילו כשהייתה לי חברה, אז אתה יודע, זה קשה לנהל ככה חיים, שאין לך את הברייק. יש לך קריירה. נכון, אבל אתה גם יכול לעצור אותה ביום שבת וליהנות מהקריירה. אם אתה לא עוצר אותה ביום שבת, אתה לא נהנה מהקריירה שלך. שנייה רגע, אופר, אני חייב להגיד לו משהו. כבר נגמר השיר. לא, עצור, עצור רגע. אני חייב להגיד לך משהו, אתה יודע, אני לא הייתה פריבילגיה של שישי שבת. נכון. וזה דיון מעניין. אז תכף אנחנו נעזור לדיון הזה. נכון. וכל העולם נרגע עד סוף השבוע, זה מרגיש נכון. מחר יום חדש יעלה בסוף השבוע, כל די רגוע, אז זה רק געגוע הישן. בסוף השבוע כל די רגוע, אני מנגן שיר ישן. שוב אני חוזר למקורות, עובר בין הבתים והשכונות, קיוויתי שיבוא היום הזה, אבל הוא לא נשאר. לא, האופק הבהיר
מאיר דבר לא מובן מאליו תמיד בסוף השבוע אני מביט רחוק וכל העולם נרגע סוף השבוע זה מרגיש נכון מחר יום חדש יעלה בסוף השבוע תמיד בסוף השבוע אני מביט רחוק וכל העולם נרגע סוף השבוע זה מרגיש נכון מחר יום חדש יעלה בסוף השבוע הכל די רגוע זה רק געגוע השבוע הכל די רגוע אני מנגן שיר ישן אליעד נחום ביחד עם סוף השבוע חדש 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 אליעד אתה יודע השיר הזה זה על מה שדיסקסנו מקודם על סוף שבוע שאתה אוהב את השקט כזה כן אני גם אומר אוהב את השבת כשהיא נכנסת יאללה בדיוק דיברנו על זה באמת, שבכדורגל אין את הפריבילגיה. שישי שבת זה כאילו... לא לעבוד בשבת. שישך, כן. ונראה לי שהרבה שחקנים גם מתפספסים בגלל העובדה הזאת. מה, כאילו בורחים לדעת ועוזבים את הכדורגל? לא. אתה, אם אתה בחור דתי שם בשבת, אתה לא יכול לשחק. נקודה. אין פה כאילו, זה לא... אתה יודע, שאני סיימתי את הכדורגל, זה היה לי קשה, אבל הדבר שהכי נהנתי ממנו, פתאום שיש לי שבת עם הילדים. בוא נע, אתה לא מאמין, אתה קם בבוקר. בעצם בתור כדורגל, אין חיום חופש, נכון? אתה כל יום עושה אימון. אולי פעם בשבוע, אבל אני... אולי פעם בשבוע. אבל גם ביום הזה אתה לא מתנתק, אתה מתעסק ב... אין דבר כזה להתנתק. ההתנתקות זה לא חלק מהקריירה שלך בתור כדורגלן. אתה יודע, הפלאפון שלך כל היום מפוצץ באיזה עשרות אוהדים, עשרות עיתונאים. האמת שכדורגלן שהוא מפורסם זה מאוד דומה לזמר, כי אתה יודע, אתה גם הולך ברחוב, אולי אפילו יותר קשה לכדורגלן, כי אתה כזה הולך ברחוב אחרי משחק, וכל אחד יש לו מה להגיד לך, ואיך היית, וכל היום ביקורות, וזה משפיע מאוד על הנפש גם, זה מאוד קשה. הרבה כדורגלנים, תודה שגדלו איתי, באורך כל הדרך, הם מוכשרים, אבל העניין המנטלי השפיע והכריע פה והם התרסקו. אתה יודע, אני, השאלה ששואלים אותי כל החיים, כל מקום שהלכתי מגיל 15 או 14 שהתחלתי קצת, מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? אתה לא יודע מה להגיד, אתה יודע, כל מקום שאתה הולך עם המה יהיה, זה המוח שלך כבר מתפוצץ. תראה, מוזיקה וכדורגל למקצועות שהם על הנייר זה לא משהו שהוא יציב. אתה יכול למצוא את עצמך עם שיר מקום ראשון, ופתאום יש לך שיר שלא עובד. כמו שאתה יכול להיות במשחק רעיך ולשים גול, ואז אתה יכול להיות בתקופה לא טובה. ברור. אין יציבות, זה לא עבודה במשרד, מ-8 עד 5, משכורת גבוהה, ו... כל הזמן נדנד, והכל נורא פסיכולוגי, וכל כן. אחד יש לו מה להגיד לך. זה צריך להיות עם אופי מאוד חזק, כדי להיות לשרוד במקצועות האלה. בוא נשמע אותך, שרנו איזה שיר מקסים. אוקיי, אז אני אשיר את תמיד חלמתי. יאללה, אנחנו נשמח. זהו, שיהיה לנו ככה בכיף. שידור חי כאן בקטן בשתיים, אליעד נחום. עם השמש החמה שמרגישה קרוב אני יושב ומנגן וזה עושה לי טוב כל העולם עוצר סוף סוף אני נושם, אני קיים, אני מתחיל לחיות מקשים את כל מה שתמיד רציתי להיות והעולם בוער בלהבות תמיד חלמתי שתהיה לי סיבה לשמוח גם אם לפעמים קשה
אם תיתן לי כוח לשתות את החיים כמו יין לא לוותר עדיין תמיד חלמתי שתהיה לי סיבה לזרוח החופש נגע בי זו הגשה שלא הכרתי בדרך שכחתי להנות עם הרוח הקרה שמתחילה לנשוף לכל כיוון שהיא תיקח אותי מבלי לחשוב והעולם אחר סוף סוף צבעים על הירח אני שעתי איתו שלם עם הגורל אני בוטח פה והעולם זוהר איזה נוף תמיד חלמתי שתהיה לי סיבה לשמוח גם אם לפעמים קשה אם תיתן לי כוח לשתות את החיים כמו יין לא לוותר עדיין תמיד חלמתי שתהיה לי סיבה לזרוח החופש נגע בי זו הגשה שלא הכרתי בדרך שכחתי והנו אז אני מאחל לך ולכולנו שתמיד תחלמו ואל תשכחו ליהנות ועכשיו כשאתה יכול ליהנות מהשבת חופש שלך אז אל תשכח ליהנות ולעשות את הדברים שאתה אוהב בוא נעשה את הפזמון הזה שוב תמיד חלמתי שתהיה לי סיבה לשמוח גם אם לפעמים קשה אם תיתן לי כוח לשתות את החיים כמו יין לא לוותר עדיין תמיד חלמתי שתהיה לי סיבה לזרוח החופש נגע בי זו הגשה שלא הכרתי בדרך שכחתי להנות יאי איזה כיף, וואו, וואו. איזה יופי, איזה יופי. איזה יופי. אליעד נחום, אה? איזה דבר מדהים, איזה כיף, איזה ביצוע. כן. תודה רבה. מרגש. חברים, אנחנו יוצאים לפרסומות מהירות ואנחנו חוזרים. תמיד חלמתי שתהיה לי סיבה לזרוע. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזק, חזק, חזק. שישי טורבו של אופל חוזר בכל הכוח. בואו להנות מטריידין המרה במחיר מחירון על כל הדגמים הכי שווים. מוקה איקס, אדם, אסטרה וקורסה. יום שישי הקרוב בכל אולמות התצוגה. לפרטים כוכבי 9190 או באתר אופל. כפוף לתקנון. קומו, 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 קומו. C-O-I-L קונים מוכרים נדלן באינטרנט קומו, C-O-I-L חמש שניות על הטווח חדשה בג'יימס ריצ'רדסון נגוון מותגים ב$5 בלבד יעל, מה קורה עם עומרי? כמה זמן אני יכול לחכות? מצטערת, זה יימשך עוד זמן אדוני המנכ״ל הוא רק בכיתה י' א' כשאתם לומדים בחינוך הטכנולוגי המנהלים הבכירים של התעשייה וההייטק בישראל מחכים לכם החינוך הטכנולוגי מקצועי במשרד החינוך פותח לתלמידיו דלת לתפקידים מרתקים בתעשייה ובהייטק בישראל בזכות שילוב ידע עיוני מעמיק והתנסות מעשית בתיכון. החינוך הטכנולוגי מקצועי, גם בגרות וגם מקצוע. העתיד מחכה לכם. פרטים באתר משרד החינוך. היובש הזה בעיניים הורג אותי. אני חייבת לשים טיפה, או הרבה יותר טוב. בפנטן טיפות עיניים, להקלה מיידית לעיניים יבשות. בפנטן, גם מרגיע וגם מעניק לחות לאורך זמן. לעיניים שלכם מגיע טיפה יותר. בפנטן. 10 שניות על הטווח חדשה שאסור לפספס בג'יימס ריצ'רדסון. מגוון ענק של מותגים מובילים ב$10 בלבד. אז אל תפספסו, ג'יימס ריצ'רדסון.
כשאתם רוצים נופש משפחתי, הגושרים, מלון בטבע, הנופש המושלם למשפחה. לכם יש ספא מפנק, שקט, רומנטיקה וזמן איכות ביחד. ולילדים, בריכת שחייה, מגרש כדורסל, סקווש ואטרקציות לכל הגילאים. וביחד תוכלו ליהנות מהנחלים, החרמון, החצבני ושמורת החולה. הגושרים, מלון בטבע, לאנשים שאוהבים טבע. להזמנות, 04-681-6000. 15 שניות על הטבה חדשה שאסור לפספס בג'יימס ריצ'רדסון. מגוון ענק של מותגים מובילים $15 בלבד. אז אל תפספסו, בכל זאת, לא בכל יום אתם בדיוטי. ג'יימס ריצ'רדסון. מייקרה, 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 מייקרה. Want a new מייקרה? ניסן מייקרה, בהצעה משתלמת במיוחד. מ-55,990 שקלים, תוך 4 ימי הספקה, עם ביטוח חובה חינם ועד 100% מימון. חייגו כוכבית 5302, כפוף לתקנון. מייקרה, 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 מייקרה. במקום להתרוצץ, להסתבך, לחפש, פשוט נכנסים לרב בריח. לדלתות כניסה ולדלתות פנים יש בית אחד. חייגו 1-800-800-100. גם לך מגיע ליהנות מהטבות של כוכב. בנק אוצר החייל מזמין אותך לפתוח חשבון כוכב וליהנות מחמש שנים בלי עמלות עוש מרכזיות ועוד שלל הטבות ותנאים מיוחדים שאסור לפספס. לפרטים, בנק אוצר החייל, כוכבית 3472, למעבירי מזכורת חדשים, כפוף לתנאי המבצע. כשהחלב מואשר, אבא מאושר. חדש מטרה, חלב מואשר ביו וסיבים זונתיים, היחיד עם פי שניים סידן. טרה, להכניס טוב הביתה. אלפא רומאו, מותג הפרימיום הצומח באירופה בימי מחירות מיוחדים. עכשיו ולזמן מוגבל, אלפא רומאו ג'וליה, רכב המנהלים של השנה לפי מגזין אייקר, מחכה לכם בכל אולמות התצוגה. 23 בפברואר עד 2 במרס, כוכבית 3593. אלפא רומאו, זה שאתה נושם לא אומר שאתה חי. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו, עמרי, תגיד, אתה רואה ליגת אלופות היום? אני רואה, מה יהיה היום בליגת אלופות, מה תגיד? תראה, אני אוהד מושבע של ברצלונה. והמקרן כבר מוכן? כן, רום בטח באקסבוקס, אתה יודע, עד שאני אשכנע אותו לזוז לחדר, בגדול, אבל אני ברצלונה. גם אתה? אני ברצלונה. אתה יודע, אני חייב לשאול אותך פעם קצת. למרות שיכול להיות צמוד היום ו... תראה, בגדול אתה לא איש כדורגל, נכון? לא. מה שאתה אומר? מה אתה אומר? אני איש רדיו. איש רדיו. בואו, השאלה הגדולה ביותר, שאני מתווכח עם רום הבן שלי מדי יום. מסי או רונלדו, תגיד? לא, מסי, חד משמעי מסי. חד משמעי, נכון? גם אני, אתה יודע? זה משהו מיוחד, אין דברים כאלה, לא היה ולא יהיה. אתה יודע, אני רואה אותו לפעמים במשחקים, הוא לא מזיע. מסי? לא מזיע, פתאום הוא עושה שלושה. כן, יש פדיחות של מסי ש... הוא הרס את המקצוע. הוא לא עשה כמה משחקים כלום, אבל... הוא הרס את המקצוע. לא, אבל יכול להפתיע היום ולעשות משהו שיפתיע את צ'לסי היום. מה עם אליעד נחום, תגיד? אליעד נחום כתב והלחין פה איזה משהו, לקח את המשפטים שאתם כתבתם, והלחין כאן איזה משהו. קיבלת פה, אליעד. לא, אתם לא מבינים מה קורה פה, אני רוצה באמצע השידור לכתוב שיר. פה אתה יכול לעשות הכל. תשמע, קיבלת פה אתגר לא פשוט להלחין לנו פה איזה שיר מכמה המשפטים ששלחו לנו האוהדים. יש משהו מוכן? כן, ברגע זה כותבים אותו על המחשב, אז אם אפשר עוד איזה משהו. הבנתי, אתה יודע מה, בוא, אני אשאל אותך את השאלה ששאלתי את עומרי. משהו שאתה יודע שאני מתווכח עם הבן שלי כל יום. אוקיי. אני עוד ברצלונה, עוד ריאל מדריד, כל יום הוויכוח רגיל, בארוחת ערב, אנחנו אוכלים כל המשפחה ביחד, זה חשוב לי שנשב ביחד, מסי או רונלדו? שאלה שכולם שואלים. רק שנייה, פה שולחים לי הודעות. אני חושב שהופכים את רונלדו למשהו שהוא לא באמת. כאילו לא נראה לי שהוא באמת שחצן ואגואיסט ויהיר. לא, עזוב שחצן. לא, אני אומר, כדורגל נטו. פשוט ראיתי את הסרט עליו. אתם ראיתם את זה? לא. ראיתי, מדהים. יש עליו סרט שממש מתעד את כל היום שלו, ואיך הוא מתאמן, ואיך הוא רץ על ההליכון, ואת הבדיקות שעושים לו, ואת המהיר... מטורף. תשמע, אתה... אני חושב שכל מי שאומר משהו לא טוב עליו צריך להתבייש, כי אחרי שאתה רואה את הסרט... אתה מבין במה מדובר. אתה מבין במה מדובר, ואני חושב שהרבה פעמים אנחנו מפרשים את הכעס שלו ואת העצבים כהתנסות, אבל זה לא... זה הרצון להצליח. זה לא, אחי, הוא פשוט פושר מטורף. זה לא שהוא בן אדם לא... אליעד. ומסי פחות נראה לי, הוא יותר כזה. למרות שיש לו גם רגעים שהוא חוטף את ה... אין מה לעשות, יש אמוציות לכולם במגרש כדורגל. אני יכול לספר על אמוציות שלי. למי אני הולך? כאילו הלב הולך עם מסי. כאילו, אתה יודע, הווייב של הקסם של הבחור,
אבל הערכה כאילו לגמרי לרונלדו, הוא פשוט עושה דברים מהם. מטורפים לגמרי. זה פשוט, אתה יודע, זה לא אנושי כבר. זה גם סוג של חייזר, אני אבל הולך עם מסי בגדול, אליעד. אמרתי, הלב עם מסי. מוכן, בואו נראה מה הכנת לנו. טוב, המשפטים שאתם כתבתם. אז איך אני עם גיטרה וגם קורא בעצם? אה, אתה יכול לשבת שם? סורם את זה, הנה, סדר פה הכל. מה עשית, מה, סופרמן? אומרים, סדר פה הכל. אם אתה רוצה עוד כיוון, אז נסדר לך עוד. מה שאתה צריך. הנה, גם רונו פאר הגיע, אתה מבין? המשפטים שאתם שלחתם אלינו, ממש עכשיו אליעד הרכיב את המשפטים לשיר. בוא נראה מה יצא. תורידו לי את ה... תוריד, תוריד לה את זה, תוריד לו את זה קצת, אומרי. רגע, שנייה. אומרי, אחרי פה לכל שתדע לך. בגלל זה גם נראה ככה, לעיתי. רגע. הנה, יש לך את זה גם פה. נראה טוב, יש לך את הדף גם שם. אוקיי, מעולה. עכשיו, אני רק חייב להגיד שאני אוהד ביתר, ירושלים. זה ברור. כל האוהדים של ביתר, הכריחו אותי. איזה אוהדים? אתה תגיד, אתה יודע שאתמול לא יכולתי לראות את המשחק? מה זה בלי קהל? זה נורא. זה עונש רדיו, זה דבר שצריך לצאת מחוץ לחוק. העברתי, לא יכולתי לראות. שיהיה הרחקה למגרש אחר, לא בקהל. רגע, למה שיסלחו לך אוהדי ביתר? יש לך, הייתה לך פה הזדמנות גם להגיד דברים לא טובים. תרגיש פה חופשי, אל תעשה לי... לא, אני לא אומר דברים לא טובים, אני תמיד בא בבית. להגיד מה שאתה חושב. תראה, אני לא בעד שקבוצה גדולה כמו מכבי חיפה תרד. ברור. פשוט כי זה להפסיד משחק גדול. כאילו, אני לא בעד שאף אחת מהגדולות ירדו. אתה יודע, זה בסה בלי, אתה יודע, כמה שאנחנו, כאילו, אנחנו והפועל תל אביב יריבים. אבל שהפועל תל אביב ירדה, אתה בתור אוהד ביתר. חסך את המשחק נגד הפועל, אתה יודע, זה מבאס. היית מבסוט שהם ירדו, לא? לא, כי זה כאילו... גם אני לא, האמת. אתה הרי כל הקטע בספורט זה כאילו לסנות הקבוצה היריבה, אבל ברגע שהיא לא נמצאת, אז כזה. פועל תל אביב חסרה לנו מאוד. וואי, אני מתגעגע להם, בא לי כאילו משחק נגד הפועל. אתה יודע, חניאת משחק נגד הפועל תל אביב, אבל אין כמו לנצח את מכבי תל אביב. טוב, בוא נשמע מה... אוקיי. רגי סטייל. ליגת כולם אומרים שהשנה חיפה אדומה, זו השנה הכי טובה של הפועל חיפה. קלינגר שם אותם על המפה, רק שמכבי לא תרד צריך דרבי בחיפה. אל תגזימו, זה לא שפל ירוק, הכל עוד יתבהר אני מביט רחוק. צריך סמל הקבוצה, אומרים לתת את הנשמה, אז כולם לשיר איתי נרים את האווירה. חיפה, חיפה, לא תרד, לא, לא. מכבי לא תרד, לא נתן שהיא תרד, לא. חיפה, חיפה, לא תרד, כולם. חיפה, חיפה, לא תרד, לא, לא. מכבי לא תרד, לא ניתן שהיא תרד, חיפה לא תרד. הכל יהיה בסדר, יניב קטן בייבי, בסוף העונה עוד ניפגש בטדי. גדול. אליעד נחום, איזה כיף שהתקע איתנו באולפן. היה מקסים. הרכיב שיר מהמשפטים שלכם, שאוהדים שלכם. כן, היה מהמם. אתה יודע איך אהבתי לשחק בטדי? כיף. איזה אווירה בטדי. אתה מגיע למשחקים? כן, אני מגיע למשחקים. רק בטדי. אני חייב להגיד, אס ישראל אוף הוא חבר מאוד טוב שלי. כן. השלישייה מהשלישייה. כן. וגם שלום, ואתה יודע, הם אוהדי בטר. אסי אוהד שרוף בטר. ידועים. כן. ואנחנו, כן. מבקרים הרבה בטדי. אז רגע לפני סיום מליאת, תגיד לי, איפה אתה מופיע כאן, מתי אתה מופיע כאן בחיפה? אני אהיה כאן באודיטוריום חיפה, ב-17 לשלישי. זה מין הרצה להופעה החדשה, וזהו, זהו, הכל טוב, ברוך השם. משיק אלבום שלישי בקרוב. אלבום שלישי, כן, טורף. איזה כיף, איזה יופי, וואו, איזה מוכשר אתה. כיף, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה שבאת. אליעד, תודה רבה, היה תענוג. תודה רבה. אליעד נחום, תודה רבה. יניב קטן, איך היה לך היום? היה לי מקסים. תשמע, אליעד, מעבר לזה שהוא כל כך מוכשר וכזה, זמר מרגש ומאמן, גם הוא איש כדורגל, חברים. בן אדם מבין, נבחרת ישראל, ביתר ירושלים, מכבי חיפה, הוא איש כדורגל לכל דבר. אגב, אתה מוזמן לפה תמיד, כל פעם שאתה באזור. אני אשמח. אתה מוזמן לפה תמיד לדבר על כדורגל. איזה כיף זה כזה, להיות בפאנל וזה, ולדבר על כדורגל, עוד לא עשיתי את זה. זה משהו. זה כיף. תבוא מתי שאתה רוצה, אחי. כיף, תודה. טוב, אז אנחנו סוגרים עם עוד שיר של אליעד, ומיד אחרינו מגמיקס, אנחנו ניפגש כאן מחר. ביי, חברים, תודה. ביי, להתראות. ביי, ביי.